שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעורים קודמים הכרנו מה זה ערך עצמי ווקטור עצמי. לפני שנתחיל להתעמק בתיאוריה, בואו נעצור שנייה וננסה להבין את המשמעות הגיאומטרית של ערך עצמי ווקטור עצמי, כשאנחנו מדגימים את זה במישור. במישור הכוונה ב-R2. אז בואו נתחיל. כהרגלנו נזכר בתיאוריה. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V אופרטור ליניארי. V שונה מ-0 ב-V, נקרא וקטור עצמי של T, אם קיים סקלר למדה ב-F, כך ש-TV שווה למדה V. הסקלר למדה נקרא ערך עצמי של T המתאים ל-V. זוכרים? ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים הולכים ביחד. לערך יש וקטור, לוקטור יש ערך. הנה מה עוד ראינו. למדה שווה 0 הוא ערך עצמי של T, אם ורק אם T לא הפיך, וראינו שבמקרה הזה, אם למדה שווה 0 הוא אכן ערך עצמי של T, אז הוקטורים העצמיים שלו נמצאים בגרעין של T. אז מה נעשה בשיעור הזה? בשיעור הזה נציג כמה דוגמאות פשוטות של אופרטור ליניארי במישור, שם אנחנו יכולים להדגים, וננסה להבין את המשמעות הגיאומטרית של הוקטורים העצמיים והערכים העצמיים. איך נמצא אותם? כמובן, רק על ידי ניחוש, כי עוד לא ממש למדנו איך מוצאים אותם. אז בואו נראה את הדוגמה הראשונה. יש לנו אופרטור ליניארי T מ-R2 ל-R2 שמקיים T של AB שווה 2A, 2A. עכשיו בואו נסתכל מה התמונה של אחד הוקטורים. למשל, נסתכל, מה זה T של 1,0? תציבו 1,0, תקבלו 2, 2. מה זה אומר? T של 1,0 שווה ל-2, 2. לכן, 1,0 הוא לא וקטור עצמי של T. התמונה של 1,0 זה לא כפולה של 1,0. 2, 2. לעומת זאת, בואו נראה מה זה T של 1, 1. תציבו פה 1, 1, תקבלו 2, 2. נוציא את ה-2 החוצה, נקבל 2 כפול 1, 1. T של 1, 1 שווה ל-2 כפול 1, 1. לכפולה של הוקטור עצמו. ולכן, 1, 1 הוא וקטור עצמי של T עם ערך עצמי 2. המשמעות הגיאומטרית של מה שאנחנו רואים כאן היא שמה T עושה לוקטור 1, 1. היא בסך הכל מותחת את הוקטור 1, 1, פי 2, מותחת פי 2. אבל שימו לב, משאירה אותו על אותו הישר. 1, 1 ו-2, 2 במישור נמצאים על אותו קו ישר. לכן הוקטור והתמונה נמצאים שניהם על אותו הישר. אבל שימו לב, הדבר הזה נכון בגלל הליניאריות של T עבור כל וקטור על הישר שנוצר על ידי 1, 1. כלומר, לכל V שונה מ-0, כי 0 הוא לא וקטור עצמי והוא לא מעניין אותנו, אז כל וקטור V שונה מ-0 בספן של 1, 1, כלומר בישר שנוצר על ידי 1, 1, אנחנו נקבל שהוא יהיה וקטור עצמי של T עם אותו ערך עצמי 2. בואו אני אראה לכם את זה. ניקח וקטור V בספן, הספן של 1, 1 זה כל הכפולות של 1, 1, לכן V נראה אלפא אלפא, אבל זכרו, V שונה מ-0 ולכן אלפא שונה מ-0. עכשיו בואו נחשב T של V, מה אנחנו מקבלים? T של V, נציב V שזה אלפא אלפא, שווה ל-T של אלפא אלפא. עכשיו T ליניארית, נוכל את הסקלר אלפא להוציא החוצה. נקבל אלפא T של 1, 1. רגע, אבל T של 1, 1, הרגע חישבנו, זה 2 כפול 1, 1. בואו נציב. נקבל אלפא כפול 2 כפול 1, 1. נחליף מקומות בין אלפא ל-2, אלה סקלרים זה מותר, ונקבל 2 כפול אלפא כפול 1, 1. נחזיר חזרה את אלפא פנימה, ומה נקבל? 2 כפול אלפא אלפא. רגע, בואו נסתכל על ההתחלה ועל הסיומת. T של אלפא אלפא, T של אלפא אלפא שווה 2 כפול אלפא אלפא. כל וקטור בספן של 1, 1 מקיים, T של הוקטור שווה לאלפא כפול הוקטור. וקטור שונה מ-0 כמובן, לכן כל וקטור על הישר הספן של 1, 1 הוא וקטור עצמי של T שמתאים לערך עצמי 2. בואו נראה לזה הדגמה. אז מה יש לנו כאן?
הנה המטריצה M שמייצגת את האופרטור שלנו, זוכרים? T של AB שווה 2A, 2A, המטריצה מייצגת לפי בסיס סטנדרטי 2, 0, 2, 0. הנה הוקטור U, במקרה שלנו ה-U שנמצא פה זה הוקטור הכחול, הרכיבים שלו הם 0.88 מינוס 0.48, לא רלוונטי. יש לנו פה MU, כלומר, מה זה T של U? מבחינתנו T של U זה M כפול U, אם זה U, הנה MU. הוקטור הזה, U, ששווה ל-0.88 מינוס 0.48, אם נפעיל עליו את T, נקבל את MU. מה זה MU? 1.76, 1.76. זוכרים? 2A, 2A, פעמיים 0.88, פעמיים 0.88. עכשיו בואו נזיז את הוקטור. כדי להבין בדיוק מה קורה כאן, בואו ניקח וקטור שאנחנו יודעים בעל פה את התשובה שלו. בואו נעבור לכאן. 1, 0. U זה הוקטור 1, 0. MU, לאן 1, 0 הולך? ראינו את זה גם אלגברית. ל-2, 2. זוכרים? 2, 2. עכשיו, מה זה L? שימו לב. L הוא היחס בין MU, האורך של MU, לבין האורך של U. במקרה שלנו, MU שזה 2, 2, הנה אורך הקו האדום מהראשית הצירים לכאן, לחלק ל-U נותן 2.83. למה אנחנו צריכים את זה? עכשיו תסתכלו. אתם רואים ש-1,0 הוא לא וקטור עצמי. למה? כי T לא שומר על U על אותו ישר. בואו נזיז ונראה באיזו נקודה T תשמור על U על אותו הישר. עדיין לא, עדיין לא, עדיין לא, עדיין לא. אגב, לפני שנגיע לרגע האמת, שימו לב, אני מזיזה את הוקטור U על מעגל היחידה. כלומר, כל פעם אני בוחרת איזשהו וקטור U שהאורך שלו יהיה 1. זה לא רלוונטי, כי אמרנו שאנחנו מסתכלים על וקטורים. עכשיו נבוא לפה. תסתכלו. 0.71, 0.71. הוקטור U נמצא בספן של 1, 1. ראינו אלגברית ש-T עושה את אותו דבר לכל וקטור בספן של 1, 1 ששונה מ-0. מותח אותו פי 2. והנה אתם רואים, לקחנו את הוקטור, במקום 1, 1, 0.71, 0.71, מה T עושה לוקטור U? מעתיק אותו ל-1.42, 1.42. פי כמה הוא גדל? פי 2. זה היחס בין MU ל-U. הוקטור 0.71, 0.71 עבר ל-1.42, 1.42. זה היחס בין אורך התמונה לאורך המקור, הוא 2. וזו בדיוק הלמדה שלנו. פי כמה גדל הוקטור. במקרה הזה מתחנו אותו. מיד אני אראה לכם שלפעמים אנחנו גם מקבצים. בואו נראה אם אנחנו מוצאים עוד וקטור עצמי. מה זה אומר למצוא עוד וקטור עצמי? אנחנו מחפשים עוד מישהו שמה T תעשה לו? תשמור אותו על אותו הישר. ברגע שאני מזיזה את U, שימו לב, התמונה נשארת על הקו האדום. הנה MU, התמונה של הכחול זה MU, הוא נמצא על הקו האדום. לא נשמר, לא נשמר, לא נשמר, לא נשמר. ממשיכים, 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 עד שאנחנו מגיעים לכאן. שימו לב הפעם, שנייה אני אנסה לדייק, כמעט הצלחתי. לא הצלחתי, אבל אני מניחה שאתם שמים לב, הנה. מינוס 0.71, מינוס 0.71. שוב, וקטור בספן של 1, 1. מה T עושה לוקטור הזה? שומרת אותו על אותו ישר. הנה U והנה MU. נשארנו על אותו הישר. כל וקטור שנמצא על הקו האדום, תפעילו עליו T. הוא יישאר על הקו האדום. אולי יהיה ארוך יותר, אולי יהיה קצר יותר, אבל הוא יישאר על הקו האדום. כל וקטור אחר שאתם רואים לא נשאר. האם אנחנו יכולים למצוא עוד מישהו? שימו לב, מה קורה עם הוקטור הזה? 0 מינוס 1. או 0, 1. האם הוא נשאר במקום? כן,
הוא נשאר על אותו ישר, הוא פשוט עבר ל-0,0. לכן הוא נשאר על אותו הישר שהוא היה קודם, רק מה? עבר לנקודה 0,0. כל וקטור אחר לא נשאר במקום. לא נשאר במקום. עכשיו שימו לב, אנחנו נשנה את היחס, בואו ניקח את זה למשל, ונשנה את היחס. אני צריכה את 71, כבר למדנו. רגע. בערך. עכשיו שימו לב, יש לי פה T. היחס פה הוא כמעט 2, תחשבו רגע שזה 2, לא הצלחתי לעמוד בדיוק על הנקודה. עכשיו בואו נהפוך את זה להיות 1. 1.5. מה זה אומר? U נשאר על אותו ישר, אבל הוא גדל פי 1.5 בלבד. לא פי 2, פי 1.5. אבל עדיין נשאר על אותו ישר. מי עוד מתנהג כמו הוקטור הזה שלנו? כל וקטור בספן של 1,1. שימו לב. מגיעים לכאן. שוב, נשאר על אותו ישר. הפעם לא גדל פי 2, גדל פי 1.5. והנה היחס, 1.5. עכשיו בואו ננסה לכתוב כאן 1. 1 פירושו T של AB שווה ל-AA, ולכן גדל פי 1, לא משנה את אורכו. U ו-MU מתלכדים, אבל ברגע שאני מזיזה את U, הנה U והנה MU, לא נשאר על אותו ישר. פה נשאר על אותו ישר, למה? הוא נשאר על אותו ישר, רק עבר לנקודה 0,0. ואני ממשיכה, עדיין לא על אותו ישר. 1,0 עבר ל-1,0, כמעט עבר ל-1,1. ומגיעים לפה, ושוב נשאר על אותו ישר בדיוק, והפעם יחס המתיחה הוא 1, כלומר לא מתחנו, לא קיבצנו. ושימו לב, עכשיו ניקח חצי. לגדול, פי חצי פירושו להתכווץ. הנה U והנה MU, קיבצנו, ושוב כל וקטור אחר זז, גם אם אתם רואים, הנה U והנה MU, קצת קיבצנו וסובבנו. ושוב כשמגיעים לנקודה הזאת, בספן של 1,1, רק קיבצנו, אבל נשארנו על אותו ישר. ועכשיו שימו לב מה קורה אם אני בוחרת -2. הנה U והנה MU. בואו נלך רגע לכיוון המקורי, נבוא לפה. זה 0.73 נמצא בספן של 1,1. מה T עשה? שלח אותו, השאיר אותו על אותו ישר. אמנם עכשיו זה -1.46 מינוס 1.46, אבל עדיין נמצא על אותו ישר. למעשה הוא סובב ב-180 מעלות. כשסובבנו ב-180 מעלות, נשארנו על אותו הישר, וזה מה שחשוב. מתחנו פי 2 וגם שינינו, במקום להסתכל קדימה, מסתכלים אחורה, אבל נשאר על אותו ישר, ושימו לב שעבור וקטורים אחרים זה לא קורה. הנה ניקח למשל את 1,0, מה קרה ל-1,0? הוא לא נשאר על אותו ישר, הוא עבר לכאן. גם מתחנו וגם סובבנו אותו עד שהגענו לפה. לכן, אם אנחנו רוצים להבחין בין וקטור עצמי לוקטור שהוא לא וקטור עצמי, מה T עושה לוקטור העצמי? הוא מותח אותו או מכווץ אותו, אבל מה שחשוב, משאיר אותו על אותו ישר. מיד אני אראה לכם אלגברית שאכן לא משנה אם ה-T שלי הוא -2, או ה-T שלי הוא -1, או ה-T שלי הוא 1, או חצי. תמיד מה הוא יעשה? מותח, מכווץ, אבל משאיר על אותו הישר, רק את הוקטורים העצמיים. ולפני סיום, בואו נבחן רגע מה קורה כש-T שווה 0. אם T שווה 0, זה אומר מבחינתנו, T של AB שווה 0A, 0A, כלומר 0, 0. הנה המטריצה מייצגת, מטריצת ה-0, כלומר זה אופרטור ה-0.
אופרטור האפס הוא לא הפיך. אפס הוא ערך עצמי. וזוכרים איפה נמצאים הוקטורים העצמיים של אפס? בגרעין. אם כך, מהו הגרעין באופרטור האפס? כל המרחב. ולכן שימו לב, לא משנה איזה U אני לוקחת, כולם, U שלהם הוא אפס, ולכן U הזה הוא וקטור עצמי של T. למה? כי הוא נשאר על אותו ישר ובא לנקודה 0. כל U שונה מ-0. נשאר על אותו ישר ופשוט עובר לנקודה 0. ולכן כל וקטור ב-R2 יהיה וקטור עצמי של ערך עצמי 0. כולם נשארים על אותו ישר ורק עוברים לנקודה הזאת. זהו חברים. עכשיו נלך לראות אלגברית שאכן כשאנחנו בוחרים את T להיות חצי או להיות מינוס 2, אנחנו אמנם מקבצים, אולי משנים ב-180 מעלות, אבל מה שחשוב, נשארים על אותו ישר. ולמה זה חשוב אתם שואלים אותי? מיד אני אסביר לכם. אז בואו איתי חזרה לשיעור. אז בואו נסכם את מה שראינו הרגע בהדגמה. מה המסקנה המתבקשת? המסקנה, אם נבחר בספן של 1-1 להיות אחד הצירים שמתאר את המישור, את R2, במקום הספן של 1-0, במקום הציר שנוצר על ידי 1-0, ניקח את הציר שנוצר על ידי 1-1, מה יקרה כשנפעיל T? T שומר על הציר. הציר 1-0, מפעילים T, מה T עושה? משנה אותו, מעבירה את הציר שנמצא על הישר, שנוצר על ידי 1-0, ל-1-1, משנה אותו. לעומת זאת, את הציר שנוצר על ידי 1-1, מה T תעשה? תשאיר אותו במקום. ולכן שווה לנו להשתמש ב-1-1 במקום ב-1-0 כדי לייצר את אחד הצירים שלנו. אבל רגע, ב-R2 אנחנו צריכים לבסיס שני וקטורים. הציר צריך שני צירים, אז אחד מהם יהיה 1-1. מה יהיה הציר השני? ראינו ש-T של 0-1 זה 0-0, כלומר 0 כפול 0-1. מבחינתנו T שומר גם על הציר הזה, ולכן כדאי לנו לבחור את 0-1 בתור הציר הנוסף. וזה בעצם וקטור עצמי של ערך עצמי, למדה שווה 0. T שומר גם עליו, ראינו את זה בהדגמה. אם כך, מה זה אומר? אם אנחנו נתעקש לעבוד עם מערכת הצירים הסטנדרטית, 1-0-0-1, שזה אומר E1, E2, הבסיס הסטנדרטי שלנו, אנחנו נצטרך להתמודד עם מטריצה מייצגת שתראה 2-0, 2-0. זו המטריצה שאיתה נעבוד אם מתעקשים לעבוד עם מערכת צירים סטנדרטית. ומה T יעשה? על אחד הצירים הוא שומר, על הציר השני לא ממש. לעומת זאת, אם אנחנו נבחר ונסכים לעבוד עם מערכת צירים קצת אחרת, הרי מה אכפת לנו מה המערכת שאנחנו בוחרים? זה בסך הכל לעבוד עם בסיס אחר. במקום הסטנדרטי, בואו נעבוד עם מערכת הצירים V, שהוא היה 1-1, ו-E2, שהוא היה 0-1. למה שווה לי? כי זו מערכת צירים ש-T תשמור עליה. כשאנחנו נפעיל T, כל הוקטורים על הצירים האלה נשמרים במקומם, ולכן T שומר על הצירים. ומה תהיה המטריצה שלנו? המטריצה תהיה יותר נוחה, 2-0, 0-0. פשוט תבנו את המטריצה המייצגת לפי הבסיס הזה. וכאמור, T שומר על מערכת הצירים, ואנחנו אוהבים שמערכת הצירים נשארת במקומה. אז אתה מסכים? כן, גם אני מסכימה. כדאי לי לעבוד עם מערכת צירים ש-T שומרת עליה. עכשיו בואו נראה את הדברים הנוספים שראינו בהדגמה. ניקח T מ-R2 ל-R2 להיות -2A מינוס 2A. כלומר, T של AB, הפרמטר T הקטן הזה הוא הפעם -2. T של AB שווה -2A מינוס 2A. נפעיל T על 1-1, ראינו את זה בהדגמה. נקבל -2 מינוס 2. מה זה אומר? -2 כפול 1-1. ולכן 1-1 הוא וקטור עצמי,
הפעם עם ערך עצמי מינוס 2. זוכרים מה זה אומר? גם מתחנו פי 2, אבל סובבנו ב-180. זה משנה, העיקר נשארנו על אותו ישר. ולכן T תשמור על הספן של 1, 1. למה תשמור? מיד נראה שכל זה נכון לכל וקטור שונה מ-0 שנמצא בספן של 1, 1. סיבוב ב-180 מעלות עדיין משאיר אותי על אותו ציר. בואו נראה את זה. ניקח וקטור V שונה מ-0 בספן של 1, 1. עבור אלפא שונה מ-0 נקבל T של V, שזה T של אלפא אלפא, ככה נראים כאמור הוקטורים בספן של 1, 1. שוב נשתמש בליניאריות של T, נוציא אלפא החוצה, נציב T של 1, 1 שווה מינוס 2 כפול 1, 1. נחליף מקומות, נכניס את האלפא פנימה ונקבל T של 1, 1, T של אלפא אלפא שווה מינוס 2 כפול אלפא אלפא. ולכן כל וקטור שונה מ-0 שנמצא בספן של 1, 1, כלומר נמצא על הציר שנפרס או שנוצר על ידי 1, 1, T תשמור עליו. 1, 1 יכול לשמש כציר, שווה לנו. ואז T ישמור על הציר. מה שחשוב ש-T שומר לי על הצירים שלי. והדוגמה הנוספת הייתה T של AB זה חצי A, חצי A. הפעם הפרמטר T שווה לחצי. גם הפעם אנחנו מקבלים בדיוק באותו אופן ש-T של 1, 1 שווה לחצי כפול 1, 1, 1, כפול 1, 1 שאומר ש-1, 1 הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי חצי. בכל המקרים האלה, כשאנחנו בוחרים וקטור עצמי, המשמעות הגיאומטרית היא שהפעלת T לא משנה את הציר. כל וקטור על הציר יישאר על הציר. ולכן אנחנו רוצים בסיס שבו כל וקטור הוא וקטור עצמי, ואז T תשמור על כל מערכת הצירים. בואו נראה עכשיו דוגמה נוספת. הפעם אני לוקחת, שוב אנחנו במישור כדי שנוכל להדגים. T של AB שווה ל2A ועוד B, 3B. עכשיו נסתכל על T של 1, 0. תמיד מתחילים ממנו. מה מקבלים הפעם? הפעם מקבלים 2 כפול 1, 0. כלומר הפעם 1, 0 הוא וקטור עצמי עם ערך עצמי 2. לכן כשנפעיל T על הציר ספן של 1, 0, T ישמור עליו. האם נוכל למצוא וקטור נוסף ש-T שומר עליו? עכשיו אנחנו יודעים מה לעשות. אנחנו ניגש להדגמה ואנחנו נחפש וקטור שכשאנחנו נזיז אותו, מה יקרה? מה תהיה התמונה שלו? היא תישאר על אותו ישר. בואו ננסה לאתר עוד אחד כזה. זו הדרך שלנו לנחש וקטור עצמי נוסף. אז בואו ניגש להדגמה. אז בואו נראה מה יש לנו באופרטור הנוכחי. המטריצה המייצגת שלו, 2, 1, 0, 3. יש לנו כאן וקטור U, הכחול, שהרכיבים שלו הם 0.58 מינוס 0.82. האם זה וקטור עצמי? אם הוא וקטור עצמי, מה T עושה ל-U? שומר אותו על אותו הישר. האם התמונה על אותו הישר של U? ממש לא. הנה, התמונה נמצאת פה. היא לא נמצאת על הספן של הישר U, ולכן זה לא וקטור עצמי. בואו נזיז את U ונראה מה מקבלים. לא וקטור עצמי, לא וקטור עצמי, שימו לב, U נמצא פה ו-MU נמצא פה. הם לא על אותו הישר. כלומר, אם במקרה הוקטור U הזה היה משמש כציר, הייתי מפעילה T, ו-T מזיז לי את הציר, מזיז לי את U לפה, כלומר מזיז את הציר. בואו נמשיך לחפש. זה כבר ראינו אלגברית שזה עובד. אם נבחר את 1, 0, T של 1, 0 יצא 2, 0. 2, 0 פירושו נשאר על אותו הישר. כלומר, כשלוקחים את הציר הרגיל, את הישר, ספן של 1, 0, להיות אחד הצירים שלנו במישור, כל וקטור שנמצא על הישר הזה, כשאנחנו נפעיל עליו T תשמור עליו, תשאיר אותו על אותו הישר.
אולי תמתח, אולי תכווץ, העיקר תשאיר על אותו הישר. ואתם רואים שזה נכון לוקטור U, ולכן זה יהיה נכון לכל וקטור בספן של U. ראינו את זה קודם, איך זה עובד עם הסקלר. עכשיו ננסה למצוא אחד נוסף. זוכרים? זו הייתה המטרה שלנו, כי את זה כבר ראינו אלגברית. אנחנו ממשיכים לחפש. מה נעשה? אנחנו נזיז את הוקטור U, ונעצור ברגע ש-U ו-MU, MU כמובן זה TU, יהיו על אותו הישר. אנחנו מתחילים. זזים, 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 עדיין לא, עדיין לא. הופ, הנה, הם על אותו הישר. כמעט, כמעט. שימו לב. קשה כמובן לדייק פה. 0.7, 0.7. זה זז לנו קצת. ו-MU שווה 2.12, 2.13. נו, זה כמעט כי לא הצלחתי לדייק. אבל אתם רואים שהנה U והנה MU נשאר על אותו הישר. ולכן 0.7, 0.7 הוא וקטור עצמי. רגע, 0.7, 0.7 זה בספן של 1.1. שוב פעם 1.1 הוא וקטור עצמי. אתם בטח תוהים למה בכל הדוגמאות שלי יוצא ש1.1 הוא וקטור עצמי. האמת, כי זה פשוט משהו שקל לנחש וקל לבנות. כשאנחנו נלמד למצוא וקטורים עצמיים, אנחנו נעשה ונקבל תשובות שהן לא כל כך ברורות לעין, ולא בהכרח יהיו 1.1. את 1.1 קל לי לנחש בדרך כלל. אז הנה מצאנו. בואו ננסה לחפש עוד מישהו, אבל זכרו, הוא לא צריך להיות מה שכבר מצאנו, על אותו ספן, לא על 1.1 ולא על 1.0. נראה אם אנחנו מוצאים עוד מישהו כזה. בואו נמשיך לחפש. אני מזיזה. מזיזה. הגעתי לכאן, אבל את זה אנחנו כבר מכירים. מינוס 1.0 נמצא על הספן של 1.0. זה על אותו ציר. טוב, אנחנו כבר יודעים ש-T שומר לנו על הציר 1.0. רוצים מישהו חדש. בואו נמשיך לחפש. מחפשים, מחפשים, והופ, הנה מצאנו. שוב מצאתי אחד. מינוס 0.7, מינוס 0.7, מינוס 2.1, מינוס 2.1. שוב, זזנו טיפונת כי קשה לדייק. והפעם שימו לב לפרופורציה בין U ל-TU. פי כמה הגדלנו, פי כמה מתחנו. זוכרים? היחס נמצא ב-L. ה-L שלי הוא 2.99. זה בעצם 3. בואו נראה אם אני אצליח לדייק בדיוק. מינוס 0.71, מינוס 0.71, התמונה מינוס 2.12, מינוס 2.12, מה היחס בין U ל-MU? 3. זה אומר ש-T של מינוס 0.71 מינוס 0.71 שווה ל3 פעמים מינוס 71 מינוס 71. כלומר, הערך העצמי הפעם, היחס שלפיו הגדלנו או הקטנו, הוא 3. אם כך, במקום לבחור את מערכת הצירים 1,0, 0, 1, בואו נעבוד עם מערכת צירים חדשה. מה כדאי לי? 1, 0 ו-1, 1. למה? כי כשנפעיל T, לא יודעת מה יקרה לכל הוקטורים האחרים, אבל על הצירים T שומר. הציר הזה יישאר במקומו, הציר הזה יישאר במקומו, שאר הוקטורים לא קריטי, מסתכלים ביחס לצירים שנשארים במקומם. וזה מה שחשוב לנו. לכן אנחנו מחפשים שהצירים שלנו יישארו במקום, זה אומר, יהיו וקטורים עצמיים. ואנחנו מחפשים שכולם יהיו וקטורים עצמיים. ב-R2 אנחנו צריכים 2, לכן צריכים 2 וקטורים עצמיים, בלתי תלויים, שיעבו לי מערכת צירים חדשה. במקום 1, 0, 0, 1, ניקח את 1, 0 ו-1, 1. האם תמיד אפשר למצוא כאלה? עכשיו אני אראה לכם שלא. אז בואו איתי חזרה לשיעור. בואו נסכם את מה שכבר ראינו. עבור האופרטור T הנתון כאן, אם נבחר את מערכת הצירים שמתקבלת מהבסיס B שהוא 1, 0, 1, 1, מה ראינו בדוגמה שקורה? T שומר על הצירים האלה, כשמפעילים T על הצירים, הם נשארים במקומם, מקסימום מותחים או מקבצים, לא קריטי.
והמטריצה המייצגת, כלומר המטריצה שאיתה אנחנו עובדים, תהיה 2003. כלומר גם המטריצה תהיה אלכסונית, יהיה נוח לעבוד איתה. לעומת זאת, אם נבחר להישאר עם מערכת צירים סטנדרטית, זאת שנוצרת מהבסיס הסטנדרטי 1001, אז המטריצה המייצגת תהיה 2103, הרבה פחות נוחה לעבודה. בואו נסכם את המשמעות הגיאומטרית של וקטורים עצמיים וערכים עצמיים. וקטורים עצמיים של אופרטור T הם וקטורים שונים מ-0 ש-T שומר עליהם. מה זה אומר T שומר עליהם? זה אומר מותח ואו מכווץ אותה, חלק הוא מותח, חלק הוא מכווץ, חלק מותח יותר, מותח פחות, העיקר מותח מכווץ, אבל משאיר אותם, שומר אותם על אותו הישר הנפרס על ידם, וזה מה שחשוב. T של V שווה למדה V, כפולה של אותו אחד, ולכן הוא נשאר בספן של הוקטור, התמונה נשארת בספן של המקור, אז T לא מזיז אותה. לכן משתלם לבחור וקטורים כאלה כצירים שביחס אליהם אנחנו נעבוד, כדי ש-T ישמור על הצירים. וזה בסיס רצוי לעבודה, זה מה שאנחנו מחפשים. לכן, אם נמצא בסיס שבו כל וקטור הוא וקטור עצמי, נוכל להבטיח לעצמנו שהאופרטור T ישמור על הצירים שלנו. אבל בשביל זה צריך בסיס שבו כולם וקטורים עצמיים. עכשיו נשאלת השאלה, האם תמיד נוכל להבטיח לעצמנו קיום וקטורים שנשמרים על ידי האופרטור? תמיד אני יכולה למצוא דבר כזה? מה אתם חושבים? בינתיים הצלחנו כל הזמן למצוא. התשובה היא שזה לא, זה לא קורה. ועכשיו אני אראה לכם אופרטור כזה, למרות שאנחנו עוד לא יודעים למצוא וקטורים עצמיים וערכים עצמיים, ההבנה הגיאומטרית תעזור לנו להבין שלא נוכל למצוא את הוקטורים, את מערכת הצירים החלופית ש-T תשמור. בואו נסתכל. T מ-R2 ל-R2 הוא אופרטור לינארי שמסובב כל וקטור במישור ב-90 מעלות. מסובב כל וקטור ב-90 מעלות. האם יכול להיות של-T יש וקטורים עצמיים ממשיים? האם יש איזשהו וקטור ממשי ש-T ישמור על אותו ישר? ברור שלא, אנחנו מסובבים ב-90 מעלות. אם מסובבים ב-90 מעלות, אף אחד לא נשאר על אותו ישר שנוצר על ידו. רוצים להשתכנע שאני צודקת? בואו אני אראה לכם. אז בואו נראה מה יש לנו בדוגמה שלנו. זוכרים מה T עושה? הוא לוקח כל וקטור ומסובב אותו ב-90 מעלות. בואו נראה את זה. הנה הוקטור U שלנו, הכחול, והנה התמונה. MU, 90 מעלות. מ-U ל-MU, הזווית כאן היא 90 מעלות. סובבנו ב-90 מעלות. הפרמטר T שלנו הוא פאי חצי, 1.57. אם קשה לכם קצת להשתכנע פה, בואו נלך לוקטור שאנחנו יודעים בוודאות שסובבנו ב-90 מעלות, נכון? אם ניקח את 1,0 ונסובב ב-90 מעלות, לאן נגיע? ל-0,1. בואו נראה את זה קורה. ובדרך שימו לב שכשאני זזה, התמונה אף פעם לא נמצאת על אותו ישר שבו נמצא הוקטור עצמו. הנה U והנה MU. זזים, זזים, זזים. הנה U, 1,0, מסובבים ב-90 מעלות, מגיעים ל-0,1. הלאה, נמשיך לחפש. אתם שמים לב כל הזמן ביניהם 90 מעלות, לכן לא ייתכן שיהיה לי פה איזשהו וקטור במישור, שכשנפיל עליו T, רק נקבל מתיחה או קיבוץ, מבלי ונשאיר אותו על אותו ישר. אין כזה, אין. לכן, לאופרטור הזה אין ערכים עצמיים ממשיים, ואין לנו וקטורים עצמיים, כאלה ש-T משאירה על אותו ישר. אבל שימו לב מה יקרה אם נסובב ב-180 מעלות. בואו נבדוק. 180 זה פאי, נעבור לפאי. הנה U והנה MU, נשאר על אותו הישר. אוי, בואו נחפש עוד אחד כזה. רגע, אם אני מסובבת ב-180 מעלות, למעשה כל וקטור שונה מ-0 נשאר על אותו ישר. נכון,
כאן הוא מסתכל לכיוון אחד, פה לכיוון השני, אבל סיבוב ב-180 מעלות משאיר אותנו על אותו ישר. את כל זה אנחנו נראה אלגברית בהמשך, כשנדע לעשות את החישובים מבחינה אלגברית. בואו נראה עוד דבר מעניין לגבי האופרטור הזה. אז כמו שראיתם, לא לכל אופרטור אפשר למצוא וקטורים עצמיים או ערכים עצמיים. אבל בואו נראה משהו נחמד שקודם לא הראיתי לכם, אבל לא, אל תלכו לחפש את זה עכשיו. איך נראית המטריצה המייצגת של האופרטור הזה? בואו נבנה אותה ביחד לפי ההגדרה. בנו מטריצה מייצגת של T לפי הבסיס הסטנדרטי. בואו נעשה את זה לפי הגדרה של בניית מטריצה מייצגת. מפעילים T על עברי הבסיס, כותבים צירופים לינאריים, ואת המקדמים שמים בעמודות. אז נפעיל T על עברי הבסיס, T של 1,0, קחו את הוקטור 1,0, סובבו אותו נגד כיוון השעון, שזה הכיוון החיובי שלנו, ב-90 מעלות, לאן תגיעו? ל-0,1. קחו את 0,1, אנחנו רוצים בסיס סטנדרטי, קחו את 0,1, תפעילו T, מסובבים ב-90 מעלות, נגד כיוון השעון, לאן מגיעים? מינוס 1, 0. זהו. עכשיו, מאחר ואנחנו עובדים לפי בסיס סטנדרטי, 0,1 לפי בסיס סטנדרטי זה 0 הראשון ועוד 1 השני. מינוס 1, 0 זה מינוס 1 הראשון ועוד 0 השני, ולכן המטריצה המייצגת לפי בסיס סטנדרטי יהיה 0, 1, מינוס 1, 0. או, זוכרים, מפעילים T על הבסיס ואת התמונות שמים בעמודות. את 0, 1 נשים בעמודה הראשונה, מינוס 1, 0 בעמודה השנייה. קיצורי דרך לבסיס סטנדרטי. והנה לכם המטריצה המייצגת את האופרטור שמסובב כל וקטור במישור ב-90 מעלות, כמובן נגד כיוון השעון. שימו לב שהאופרטור הזה נקרא אופרטור הסיבוב ב-90 מעלות, ולמטריצה הזו 0, מינוס 1, 1, 0 קוראים מטריצת הסיבוב ב-90 מעלות. וכמו שראינו, למטריצה הזו או לאופרטור הזה אין וקטורים עצמיים וערכים עצמיים במספרים הממשיים. אנחנו כמובן נראה את כל זה כשנלמד לחשב אלגברית ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים, נראה שבאמת אנחנו לא מצליחים למצוא. זהו חברים, בזה סיימנו להפעם. תודה רבה לכם.